שבא ברוך הבא. את היום חולמת, חבל הזמן. כן, כן, בנים וגם בנות. בוא דניאל. במסיבה. מזל טוב לחתי, יש לה יום הולדת. תוליכו את הידיים. איזה כיף, כולם ביחד, להרים ידיים. נעצת מונית. ונמחה מעל הראש, מחיאות כפיים. ועכשיו בוא נראה מי קופץ כמו קנגרו. ריקוד הקנגרו. ריקוד הקנגרו. בוא נרים אותם. חתי, כולם עושים מה שאת עושה. יש לה יום הולדת. מסיבה. על הראש. נעצת מונית, בוא אליי. לכבוד המסיבת פורים שלכם, עכשיו נהייתי ממש רעב. אתם זוכרים מה אוכלים בפורים? מה אוכלים בפורים? מי אוהב אוזני המן? שיגיד אני! אני חושב שהוא דומה לצפרדע. כולם אחורה לשבת על התוסף, כולם להרים את הידיים ולדמיין שזורקים לי אוזני המן ועוד אוזני המן ועוד אוזני המן. איפה הכפיים ללירון הליצן? איפה הכפיים? מה זה ממה עושה? עוד מעט גם חתי תעשה לנו משהו דומה ליד אחת. ליצנים, וכולם מוחאים להם כפיים חזקות. איפה הכפיים? כפיים מצד כמוני. כפיים. ליצן קטן נחמד ביחד רוקד עם כל חזק. ליצן קטן שלי, וואה. אולי תרקוד איתי. וואה, עכשיו חבל הזמן. איפה הכפיים? במעגל, בוא נעשה מעגל. ליצן קטן נחמד רוקד עם כל אחד, ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי. אולי תרקוד איתי. אולי יש פה עוד צדיק כפיים. בואי. רוקד עם כל אחד. ליצן קטן שלי, אולי תרקוד איתי. אולי תרקוד איתי. כפיים לליצניות שלי! מה אתה רוצה מחתי? אני לא מאמין. אתם לא תאמינו לי. הוא רוצה להתחתן איתה! אתם רוצים שסמי יתחתן עם חתי? לא! תגידו כן! הם מתאימים לשם אותו גודל של ראש, נכון? נו, סתם בצחוק, רק תן נשיקה. ביי.